ישיבה דימונה היקרה, אברהמי על הביט, יאיר על המייק, תהנו באהבה. וואלה אין עליכם. אמא יצא ממני משהו אחרי הכל, אמרתי לך. כבר שבוע וחצי שלא נכנסת לבית מדרש, זה די עצוב אחי, המצב שלך נואש. עד מתי תמשיך להתבטל ולבזבז את הזמן? מתי תבין חבר שאתה עצלן? נו תקום כבר לתפילה, נו תקום כבר לתפילה. לא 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 רוצה, אתמול קמתי, אני קמתי. לא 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 לא, אז רק שתדפק גמרא, נו תצטרף לחבורה. די תשחרר נמאס, יאללה קמתי תעזבתי. איזה מין דימונאי מעשן בבניינים. לא ישנתי רק ישבתי. לא רצית לא ניסית לשבת בסדרים. לא נכון, דברי הרב אתה לא שומע. קפה הכנתי ישר יצאתי. אז איך שבמבחן קיבלת 100 100 100. לא העתקתי משבור, רק ישבתי לידה. יאללה עוף מפה, אלא תשחררתי לא השמנתי. עושה שכיבת צמיחה, בוא איתנו לטיול, נעשה איזה מסלול. מחליט אז לנסות. גמרא פתחתי משנה שיננתי. איזה דוס ערכי נהיית לנו. מה עשיתי? רק ניקיתי. הבן שלכם אובחן כדוס טרור. מה? יושבים החבר'ה, פתאום אתה מציר. חבר'ה, הסדר התחיל. מה זה? דופק פה חזחוזים של דימונאי בכיר. זה ורגון התחיל. מנשק את המזוזה, מים מחרנים חובה. טוב ולפני תפילה, 2 מקרמב"ם ראשי. מחליף לטלפון כאשר מגרב את הסנדלים, מכפתר את הכפתורים. לומד תורה לשמה, אני נשבע. למרות הכל דימונאי יצאתי. וואלה אחי יצא נדיר, יצא אש. וואלה יצא פסיכים. 5 נפצים. אשכרה. וואלה ישיבה יקרה, נדיר, טיל. שיהיה לכם בהצלחה, אוהבים אתכם. כן, מחזור כ"ו, נשאר פה לעד. מקווים שנהנתם מהשיר לפחות, טוב לא? לא היה בסדר, היה כזה סבבה. היה אחלה. אנחנו שרים טוב כאילו. אחלן באחלן. יאללה. טוב, אין עליכם. יש לנו ביי. את זה. יש לנו את זה. ברוך השם.